תעשו הרבה רעש לדודו פריד! זה מתנות פרקטיות כמו שגלי בי? התחתוני סוכריות זה נראה לך פרקטי? זה יחסית פרקטי. יא, בקיצור, נו! לא, לא מאמין. זאת את! לידור, אתה גמור אצלי. וכל הם פרצופים שלה? עכשיו, רגע, רגע. חד משמעי. אם אני מביאה לכם את הנשים, הפרצוף שלי? איזו הלוחיות. כל החולצות עם הפרצוף שלה, אני בהלם. אומייגאד, הם מקורבים! הם מקורבים! הם המקורבים! יאללה, מתן גם הגיע, חזר מהסטנדאפ. הבאתי לך מרץ'! באמת? שלך? כן! זה מתנדדים שאינה! ואתה משהו שהייתי צריכה לכתוב ולא היה לי קאץ' פריסטור! זה הדבר הכי מתנשא שאני יכול לשים בצרור מפתחות שלי. שלוש, ארבע ו... אבל שני, תן כל הם אקורדים קצת. אני יכול להתחיל ישר. אני יכול להתחיל ישר, ליאל. שלוש, ארבע. הוא מתחיל, הוא, זה האקורדים, אתה חושב מה שאת רוצה. שלוש, ארבע. שלוש, ארבע, הוא יודע מתי... אני צריכה סדר. היא צריכה ספירה לספירה. היא צריכה שלוש, ארבע ולשלוש, ארבע, ואחי. תתחילי אלמוג, יאללה. אוקיי, שלוש, ארבע ו... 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 איך זה לא עבד? כולנו היינו... מתחילים. רגע, רגע. שלוש, ארבע ו... לא, אני... היא עושה שלוש, ארבע ו... לשלוש, ארבע ו... וואו. אתה קראת מה? אנחנו עכשיו... היא עושה שלוש, ארבע ו... לשלוש, ארבע ו... שאלה? אני אופן. יש פה שלוש, ארבע ו... וחזקת איזה שש. שלוש, שתיים, אחת. ו... זה לא בסדר. קודם לידור, משם צריך לעשות. לידור מתחיל, בסדר. שלוש, ארבע ו... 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 קיצר, אנחנו נוסעים עכשיו לקרוא תחפושות לפורים, למרות שלשלי יש את מה שהיא צריכה. לא, חסר לי. אבל חסר לה. מי שרואה חצאית טוטו שחורה, פשוט חוטף אותה, זה הולך להיות מלחמת עולם שם. סגור, אין בעיה. אני חייבת לבוא... מה? תפתח את החלון. אחי, זהו, זה אותו אחד. לא, לא, שלי, שלי, לא. שלי, תרגיל. מה נסגר? איזה לא נעים עכשיו ברמזור, הוא יעבור אותנו, שלי, איזה פתחנית? איזה פתחה, היא צורחת על לאג אופניים, עכשיו אנחנו ברמזור אדום, איזה לא נעים. הוא מגיע, הוא מגיע, הוא מגיע, אני מת. מה נסגר? איזה גפת! למה אתם מתחפשים? פרדי מרקורי. פרדי מרקורי, מגניב. אבל אין מושג מי זה פרדי מרקורי. מה יש לך, סולן של קווין, מה אתה גנוב? אני לא מאמינה שלא יודע מזה. בוא נמשיך לזה. יאללה, יאללה, כן. בואו נראה שלי חברים מתנסים. תפתוח אותה שנייה. אין לו כבר כוח לפורים הזה. לא פותחת, כן? הוא אמר לי שכן. הלו, היי. אתה מסכסכת פה בין העובדים. אז התחפשנו לכבוד פורים. ואני רוצה להציג בצורה רשמית את התחפשות של כולם. הראשון, הגבר שם הגברים, הכובש, המוסקטר, מתן פרק. אין כרגע קהל, אז אין מחיאות כפיים. לא, לא, זה בסדר, יש, יש. יש קהל. מזל שיש את רוני. הבאה בטור. אחת והיחידה. או. יש את העכביש. או. נינה נייצ'ר. כפיים, גם הקהל, גם הקהל יכול להשתתף. היא לא אחרת מאשר הדמות שהייתי מואפה בילדות, גבירותיי ורבותיי, פוקהונטה! גרו את הדלת בשביל המתח. סטלנית, היא לא רואה בעיניים. מלכת הווי! אומייגאד! הוא חתיך, הוא סקסי. הכל צמוד עליו בטירוף. גבירותיי ורבותיי, במבי! תשתש פה את העניינים קצת. זמר השנה. תגלית השנה. הגבר הכי סקסי בישראל? גבירותיי ורבותיי, תנו המון המון מחיאות כפיים לדודו פרוע! קדימה, יש לי הופעה. אז היום אנחנו נוסעים לסיבה מסוימת, שדודו פרוק בכבודו ובעצמו מופיע. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? הוא מופיע או אני מופיע? הוא עושה חיקוי שלי? תעשו איזה דואט. אני אדבר איתו. אני אדבר איתו. טוב, כולנו מוכנים? יש את הלטיל, וטס לבטחת, רק להפתיר. כולי בא בצהריים, אל הבת של השכן. אני מבקש חלה והיא עונה לי דודו כן. כמו הגן, שדודו גומר לך לתוך הפנים, ודודו זוכר זרות שחייבים. דודו גמר למה איפה חניתם? קופצים על דודו מעריצים. אח שלי! תיקח, תפסיק.
הלו, מה קורה פה, הלו? דודו! תעשה לנו תמונה, תעשה לנו צלם, אתה צלם מגנטים? תעשו הרבה רעש לדודו פריר! פאק דבו די! וזהו להם חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. היום יום חמישי וזה אומר שיש לנו עוד סופה שלם של פורים להעביר, אז התכוננו לאחלה של וולוג ביום ראשון, ויש לי שני דברים לדבר עליהם. אחד, אני לא חולה, זה פשוט האיפור שלא רוצה לרדת, ואין לי מושג איך בחורות עושות את זה בכל יום. ושתיים, אני רוצה לדבר על הוולוגים. מי שצופה קבוע בטח ראה שבשבועיים האחרונים לא העליתי הרבה וולוגים ולא הייתי כל כך יציב, וזה כי אני עובד על דברים נוספים שדורשים ממני הרבה אנרגיה, אז זה קצת פוגע בוולוגים, אבל אני משתדל לצלם כמה שיותר ולהעלות כמה שיותר וולוגים במהלך השבוע. אתם מוזמנים לעקוב אחרי גם באינסטגרם, אני מעדכן בסטוריס בכל פעם שעולה ולוג חדש, ואני מקווה שנחזור בקרוב מאוד ליציבות מלאה של ראשון, שלישי וחמישי, אני אעדכן בהמשך. שאלאוט ענק לקובי מיכאלוב, קובי! תודה רבה שאתה צופה. תירשמו כמנוי, תפעילו את הפעמון, פתע, כפו אחרי גם באינסטגרם, ואנחנו ניפגש בפלוג הבא, חברים. לאב.